שלום לכל המאזינים והמאזינות, ברוכים הבאים לפרק השביעי של יומני המוזיקה האלקטרונית. אני אהרון מור, וכאן איתי הבי. מוכנים לפרק מיוחד של שאלות ותשובות מכם המאזינים. בפרק הזה אנחנו נענה על שאלות שקיבלנו מכם, מאתגרים בתחום ההפקה המוזיקלית, ועד למציאת דרכים יצירתיות להתפרנס מהמוזיקה שלכם. נדון גם בשינויים בסצנה האלקטרונית בישראל ובעולם, טכנולוגיה בעולם הדי-ג'יינג, ועוד נושאים חמים שמפריעים לכם לישון בלילה. אז בוקר טוב לך, אבי לוי, מה שלומך היום? בוקר אור, מה נשמע? אני בסדר. תגיד, מותר לאכול פטיבר בשידור? אפשר, מדי פעם להגניב איזה... פטיבר זה חשוב. פטיבר זה מאוד חשוב. טוב, אז כמו שהבנו, אז היום יש לנו סשן שאלות ותשובות. קיבלנו לא מעט שאלות מהקהל שלנו, מהקהל מאזינים שלנו. האמת שיש מלא שאלות טובות. זה טוב, כי ככה אנחנו יודעים מה באמת חשוב לאנשים לדעת, מה הם רוצים לשמוע. נכון, בחלקם אני חייב לציין שכבר נגענו, אבל כנראה שאני אצטרך להרחיב עליהם. ללטש ולדייק, כן. כי לפעמים כשאנחנו בדיון, אנחנו גולשים לכל מיני מקומות, תמיד מגיעים למלחמה ותמיד מגיעים למקומות כאלה. איכשהו המלחמה תמיד זה, אז היום אנחנו יכולים פשוט להתמקד טיפה יותר, כי דיברנו על המלחמה מספיק, אתה ואני. נכון. אז טוב, נתחיל עם השאלה הראשונה. אנחנו יודעים מי השאלות או שאתה עושה את זה בעילום שם? אני יודע, אבל בעילום שם. חלקם עדיפו בעילום שם, אז עדיף את כולם. טוב, אז השאלה הראשונה, האם יש דרך להתפרנס אך ורק מהפקה, כל עוד אתה לא מפיק לאחרים? מי שלא מכיר, אז או קולוברייט או גוסט פרודוסר. כאילו רק ממוזיקה, מיצירות שלי, במידה והן מספיק טובות. בשורה התחתונה, כאמן. יש פה שאלה מורכבת יחסית, כי רוב האומנים שעושים, לפחות במוזיקה אלקטרונית, שעושים מוזיקה של עצמם, רוצים להופיע איתה. אז אני לא יודע אם זה ששאל מתכוון לזה שהאם הוא לא מופיע, אם הוא יכול להתפרנס, או האם הוא רוצה להופיע או לא רוצה להופיע. בואי ננסה לגעת בשתי הנקודות. אז אומן מופיע זה די ברור. מהופעות. מרוויחים גם מהופעות, וכן אפשר להתפרנס מזה, ואפשר לחיות מזה טוב, אפשר גם להיות, להתעשר מזה, אם עושים את זה נכון, ואם מתמידים ואם מקפידים, זה לא קל, זה לא שעכשיו אני אומר, וגם... הרוב לא מצליחים להתעשר מזה, אבל מי שמתמיד כן מצליח לייצר לעצמו איזושהי פרנסה, כשהוא מייצר מוזיקה של עצמו לעצמו ומופיע איתה. נגענו בזה קצת בפרק עם איתי קלדרון, שהוא דיבר בעצם על, על זה שברגע שאתה מגדיל את הקטלוג שלך, ככל שהוא יותר גדול, אז כאילו זה משהו ש... הריטיינרים גדלים יותר, נכון, ברגע שאתה מגדיל, כן. הכנסה מהאזנות זה משהו אחר לגמרי, הכנסה מהאזנות, זה, נדבר על זה לפעמים גם אומנים שלא מופיעים, אלא רק רוצים לעשות, אבל כמובן הגדלת קטלוג זה קריטי, לעשות מוזיקה שאהובה זה קריטי, אבל כל אחד חייב להבין שהדרך היחידה להצליח כמוזיקאי, לא משנה אם אתה מופיע או לא מופיע, זה קודם כל השקעות. הרבה פעמים אני אומר את זה בשולחן. השקעה כספית? גם כספית וגם זה, וגם זמן. אנחנו אומרים את זה כל הזמן בשולחן עגול, שלהיות די-ג'יי זה בעצם עבודה, זה ללכת ולעבוד ולהרוויח את זה, ולהיות אומן זה השקעה, זה טיפה שונה, שניהם קריירה, אבל זה טיפה שונה היחס שלהם. אז אם אתה רוצה להיות אומן ולהרוויח במוזיקה של עצמך, צריך להבין שהתהליך הראשון והתקופות הראשונות הם השקעות, ואז כן, ללא ספק אפשר להתפרנס מזה, אתה בעצמך רואה את זה, את האומנים האחרים פה עושים את זה, וכל הג'וי הזה נולדה מזה. אני יכול להוסיף את הנקודות שלי, כאילו, חוץ ממה שדיברנו עליו, יש גם את הנקודות של הטרנדים. אנחנו רואים את זה בטיק טוק, ויש סאונדים שפורצים וגודלים כאילו בשנייה. אז יש כאלה שעושים על זה לא מעט כסף, יש כאלה ש... אתם יודעים, יוצרים סאונדים חדשים, ראו שמשהו עבד להם, מנסים ללכת על אותה נוסחה, ו... לעתים מצליח להם, אנחנו רואים את זה, ואפשר לתרגם את זה גם לכסף בסופו של דבר, אז אפשר גם ללכת בכיוון הזה. יש פה שאלה בהמשך, באופן כללי, על איך עושים ואיך עובדים ואיך מכניסים כסף. נראה לי שאלה 4, נכון? אני לא זוכר איפה, אבל אנחנו נרחיב טיפה יותר, אבל התשובה היא, כן, אפשר להרוויח כסף, אפשר להתפרנס מלהיות רק מוזיקאי. אבל זה דורש השקעה. ומחויבות, השקעה ומחויבות.
אוקיי, מעולה. עכשיו אנחנו נגלוש לשאלה הבאה שלנו. רשמו לנו, אני לא מעורבב בתעשייה בארץ כל כך, אבל מהצד נראה שהרגע בו שחר שמואלי, שידוע בקהילה בתור אחד ממקימיה והבעלים של מגה טיקטס, עזב את הארץ. מי שלא מכיר, הוא גם מייסד הקהילה של ריברס אוף ישראל. הסצנה וכמות האירועים וגיוונם נפלו באופן חד. מה דעתכם? האם יש בזה אמת, או שזה פשוט העלייה של אירועי טכנו ועליין עם התל אביבים במקום? מה דעתך? קודם כל נתחיל במחמאה לשחר שמואלי. שחר שמואלי בהחלט היה, לדעתי אפילו עדיין, למרות שהוא קצת הרי, דמות מפתח בקהילת המוזיקה האלקטרונית בישראל. גם בריברס אוף ישראל, גם בקשרים שלו עם חול, וגם במגה טיקטס ביחד עם רן. אני לא חושב, אני חושב שפשוט ששחר כן דחף מאוד את האירועים האלה, אבל אני חושב שזה גם עניין של תקופה. הליינים התל אביבים המקומיים שהם דברים עליהם תמיד היו. ואז כשה-EDM היה גדול, אז באו כל המגה מסיבות האלה. זהו, זה בדיוק הנקודה הזאת, זה EDM. שחר כאילו לפי דעתי בא מה-EDM, אז הוא דחף תמיד שיהיו אירועי EDM. כי זה בא מהתשוקה שלו, מהבפנים שלו. גם EDM היה ידוע בתור מגה פארטיז. נכון. בזכות ה-EDM, ושאף אחד לא יספר לכם אחרת, נולדו כל הפסטיבלים הגדולים באמת. כי עם כל הכבוד לטרנס ואני חובב טרנס, ועם כל הכבוד לטכנו ואני חובב טכנו, ועם כל הכבוד להאוס ואני חובב האוס, EDM ממש יצר את המגה פסטיבל. אנחנו מדברים על הביג רום בעיקר. כן, כן, אנחנו מדברים, כן, זה מה שיצר, ובהתאמה גם בישראל, פתאום היו מסיבות של כמה מאות וכמה אלפים שנראו כמו פסטיבלים קטנים, או פסטיבלים לא קטנים. ושחר נכנס בדיוק בזווית הזאת, מהאהבה שלו לזה, ומהקרבה שלו למוזיקת EDM, ומהעלייה של די-ג'יים של EDM שהפכו להיות רוקסטארס די מהר. וכשה-EDM שכח, אז אגב, לא רק שחר נהיה פחות בכותרות, אלא גם הרכבים כמו שדיברנו על ג'טפייר. נכון. או לוין סוויס, שפשוט דאחו עם הז'אנר הזה והלכו למקומות שלהם. וטכנו הוא פחות רייבי בגישה שלו. הטכנו התל אביבי הזה. כן, אתה חושב שהוא פחות רייבי? נגיד אם אני שם פה את דיגיטל? דיגיטל בהגדרה שלו הוא פסטיבל ולא רייב. כן? כן. אוקיי. רייב זה משהו אחר, זה דרך חיים, ו-EDM לקחת, זה לא שאין רייבים, יש שם רייבים, אבל אם תסתכל על הרייבים הקיצוניים, המעניינים, או אפילו הסרטונים שאנחנו רואים באינסטגרם, רייבים גדולים הם באים או מהארד סטייל, או מהארד טכנו, או מ... אתה רואה את האנשים כאילו משתגעים? מהפגזים. בדיוק. ותסתכל מה קרה בטומורלנד וממש אחרי הקורונה, שפתאום נהיה שם ההיפ-הופ וכל מיני טכנו. נכון, נכון. אז קצת השתנה הווייב, וטומורלנד, לא שהוא לא פסטיבל מדהים, הוא פסטיבל מדהים וכולם רוצים לנגן בטומורלנד. אנחנו רואים את זה גם באפטר מוביז שלהם שהם משחררים. כן. הווייב הוא שונה לחלוטין. הוא שונה לחלוטין. אני לא אשכח את הצממורת שהייתה לי מהפעם הראשונה שהוויצ'י היה באפטר מוביז. 2011-2012? כן. וגם השלוש-ארבע שנים אחר כך. אז כן, שחר שמואל היה דמות מפתח, הוא נכנס בתקופה נכונה, הוא יצא בתקופה נכונה, לא, אבל ה-EDM, הסצנה חיה ובועטת, היא פשוט במוזיקה אחרת. אני חושב שגם חלק מהעניין זה גם הלוקיישנים. אני חושב שחסר לוקיישנים. כאילו, אז בזמנו היה, והיום אני חושב שמשמעותית הלוקיישנים כאילו מתו. קורונה עשה משהו. מה? פחות אירועי ענק, פחות דברים כאלה. הקורונה עשה משהו. זה... כן, אבל אנחנו לא מדברים רק על אירועי ענק. בוא נדבר כאילו סטייל אומן 17, או אם אני לא טועה גם איך קוראים לזה, בהרצליה, היה המקום שהיו עושים כמעט קבוע רייבים. אבל חוץ מה... מדיסון. שניים... כן, מדיסון בדיוק. כן. חוץ מהשניים האלה, אני לא רואה שיש עוד משהו. כן, אבל אז היו עושים גם בגני התערוכה. לייפארק. כן, לייפארק היה כבר ממש גדולים יותר. גם לגני התערוכה, גם באלת, גם בהרבה... היום יש איזושהי מין תחושה כזאת של כיפאון, אבל זה חוזר. זה חוזר פשוט במקום שיהיה לנו הארדוול ו-Everybody fucking jump, יש לנו יותר כאילו ארטבט. יותר כאילו אחר וגם... אני חושב שהחבר'ה ששואלים את השאלות הם חבר'ה שהתבגרו ובאו מתוך הטרנס ל-EDM או אפילו רק נשאר ל-EDM, והיום זה הפוך, כאילו מה-EDM שהיה בפיק אנחנו יורדים בחזרה למקומות כמו טרנס וטכנו. נקודה מעניינת האמת, זה משהו שאפשר לשבור עליו את הראש, אבל
לא נבין עד שנדע בסוף. כן, המציאות ינצח. בדיוק. והשאלה הבאה, בעידן של שיווק דיגיטלי ופלטפורמות סטרימינג, איך מפיקים יכולים לבנות קהל נאמן ולהגדיל את הכנסותיהם ממוזיקה מקורית? זה קצת, זה נראה לי מה שדיברנו, שזה גולש מהשאלה הראשונה קצת. התמדה, המון פלטפורמות. היום עכשיו הייתי בפגישה שאמרו לי שאני חייב להשקיע גם וגם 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 וגם. מה הכוונה? אנחנו מדברים על ספוטיפיי. כן, אבל עכשיו, ספוטיפיי או אפל מיוזיק או יוטיוב הם מקומות שאליהם מגיעים. נכון. עכשיו זה אומר מאיפה. וזה הגם וגם וגם וגם. אוקיי. יש לך אינסטגרם, יש לך פייסבוק, ויש לך טיק טוק, אקס, טוויטר לשעבר. זה התחלה, טוויץ' ודיסקורד ומיליון מקומות כאלה. אתה מדבר על מקורות הקלקה? כאילו שמתוכם מגיעים לספוטיפיי. ועכשיו אליהם, מאיפה מגיעים? אתה צריך להשקיע גם ברדיואים בעולם, כל מיני תחנות רדיו וכל מיני שדרי רדיו, גם מדיג'יים שמנגנים אותך, כמובן, ואז מגיעים לבלוגים ומדיות. מיקס מאג ודיג'יי מאג, ויש איר מילק ומיליונים כאלה שהן בינוניות וגדולות וקטנות וכאלה, שצריך להשקיע הרבה הרבה זמן כדי להוביל בסוף את הכל אליך. משפך. כן, זה משפך שיווקי קלאסי, ואז אתה אומר, טוב, אז הבאתי את המשתמש, הוא ראה אותי נגיד באיר מילק, ואז הוא בא אליי ושמע את הטרק שלי בספוטיפיי. איך אני הופך אותו לקהל. שבוי. אז צריך לשים באמצע מקום שבו אתה קולט אותו. או ניוזלטר שלך. או איזושהי קבוצת... אבל מה, כאילו, הוא הגיע אליך לספוטיפיי ושם אתה שווה אותו? לא, הוא מגיע אליך לניוזלטר ומשם לספוטיפיי. אתה צריך לבנות את המשפך בצורה כזאת. ולאסוף את כל הנתונים שלהם משם כדי לייצר קהל שמאמין ומאזין למוזיקה שלך קבוע, ולא רק כי הוא ראה אותך באיזושהי כותרת. כי הנה, היום הייתה את הכותרת על בלק קופי, אז כאילו, על התאונה שלו. אז זה מכסה את כל המדיות וכולם ירוצו לראות מה קורה שם. אבל אני לא בטוח שאם מישהו מפיק ישראלי, אפילו אם הוא יופיע בדי-ג'יי מאג באיזושהי פרסומת או באיזשהו פוסט שלהם, מהר מאוד הרבה אנשים ירוצו. אבל אלה שבאים, צריך לתפוס אותם ולשמור אותם. ואחד, אחד, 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 לאסוף אותם. ולא לוותר, להבין שככה ככה מגדילים את זה. וגם התשובה שלי לתמיד, תעשו מוזיקה טובה יותר, תשקיעו עוד במוזיקה שלכם ועוד במוזיקה שלכם ועוד במוזיקה שלכם. זהו, עוד לפני שאתם שובים את הקהל שלכם, צריך שיהיה לכם קטלוג, כלומר שאם המאזין נוחת לכם בעמוד, לא משנה איפה, שהוא יראה שיש בשר, שהוא יראה שיש משהו להתאפס בו ולעשות לכם עוקב. כי אם אני אראה פתאום שיש איזשהו ריליס אחד לאומן או שניים, זה פחות ימשוך אותי לעשות לו סאבסקרייב כבר באותו רגע. עכשיו, ריליס זה מגניב, אבל כמה טרקים אתה יכול לשחרר בתקופה? אחד בחודש, שניים בחודש, אם אתה ממש... כן, אבל יש גם את הרמיקסים, יש בוטלגים. אז צריך לעשות בוטלגים, צריך לעשות רמיקסים, צריך לעשות ריליס, וגם צריך לעשות איזשהו, לא יודע, סט או פודקאסט או משהו כזה, שבו אתה מכניס הרבה הרבה מוזיקה שלך ליד מוזיקה של אחרים. זאת אומרת, אם עכשיו אתה עושה עכשיו סט של עצמך ואתה מנגן מוזיקה של אומנים מוכרים יותר, ואז משלב את עצמך איפשהו, אתה מוצא את עצמך את השם שלך לידם. עכשיו, נכון שזה נשמע קטן, כי זה רק האנשים שאתה מביא. כן, אבל אם אתה עושה עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, נכון, ועוד אחד, נכון, בסוף מצטבר. וזה, שלא יהיה טוב, זה קשוח להכין סט כל שבוע. נכון. טוב, מדויק, עם מוזיקה... זהו, זה לא העיקר להכין סט ולשגר אותו, זה שיהיה נכון. גם צריך להבין למה. אני עושה את זה כדי לקדם את המוזיקה שלי, אני עושה את זה כדי לקדם את עצמי כאומן, אני עושה את זה כדי לקדם את עצמי כדי-ג'יי, למה אני עושה את זה ולתת לזה את המקום, את הביטוי הזה. ואז כשאתה עושה את זה, הקהל נאמן אליך. עולמות של שיווק, וכמעט בכל מקום שתסתכלו באינטרנט וימכרו לכם משהו, יגידו לכם איך לקדם את הטרק שלכם. תקפידו לבחור שיווק שמקדם אתכם. נכון. לא את המוזיקה שלכם. אתם מייצגים את המוזיקה שלכם. ברגע שמישהו עוקב אחריכם באינסטגרם, הוא ידע על המוזיקה שלכם. ברגע שמישהו בניוזלטר שלכם, הוא ידע על המוזיקה שלכם. בשורה התחתונה, תיצרו את המותג של עצמכם. תהיו המותג. תהיו המותג, בדיוק. דיברת על ניוזלטר, אני רוצה שנייה טיפה להתעכב על זה. כי רק דרכך גיליתי את הנקודה הזאת שבאמת אנשים נכנסים לניוזלטר, כי... אלפים. גם מישראל? גם מישראל. בעידן של הודעות, הרי... אימייל עד לפני... לא יודע, זה מרגיש לי ספאם כזה, כאילו, לא תמיד, כאילו... אני אסביר. אימייל עד לפני 3-4 שנים, היה נחשב הטכנולוגיה שהייתה. וכשהוואטסאפ וכל הדברים האלה נכנסו, אז פתאום הכל נהיה כאילו יותר, כאילו ממש בטלפון שלי ומיידי וכאלה.
איפשהו האימייל הפך להיות המקדש הפרטי שלי, המקום שבו אני מקבל את הדברים היותר חשובים, המקום שבו אני מקבל את הדברים שאני רוצה להסתכל עליהם גם אחר כך, את המקום שבו אני מסתכל על המשימות שלי, כל מייל הוא הופך להיות איזושהי חלק מהמשימה שלי. וזה אישי, אם ניוזלטר מגיע אל התיבה שלי, והוא מגיע נכון, לא לספאם, ומגיע עם טקסטים שהם רלוונטיים אליי, אני אקרא אותו. אוקיי. ושם זה המקום לאומן לספר את עצמו. לספר את עצמו, מה הכוונה, כאילו... לכתוב את הדעות, אני מאוד מאוד חשוב לי לספר על, במוזיקה שלי ובסטים שלי, שהכל זה מסע והכל זה חיבור וכל דבר יש סיפור, מאוד חשוב לי, סטורי טלר. זה שלי, זה אני. אז חשוב להביא את זה שם, וכל פעם לכתוב בסגנון הזה ולהבין למה הסט הזה ומאיפה בחרתי את הטרקים וכל, והמאזינים שלי, זה כמה אלפים, צריך להבין. זה נשמע מעט, אבל כמה אלפים בניוזלטר זה המון. זה מלא. זה כאילו הפתעת אותי מאוד, כאילו במתי שראיתי את הנתונים האלה, זה, הייתי בטוח שאנשים שמים את זה בספאם וזורקים את זה הלאה. והם ממש פותחים והם לוחצים, אבל ואז כשמישהו מתחבר, ואז אתה מתחיל לקבל גם הודעות. תשמע, הרגשתי את מה שכתבת כשהקשבתי לסט שלך. עכשיו, מספיק שתקבל אחד כזה, אתה תקבל עשרות, אבל מספיק שתקבל אחד כזה, אתה מבין שאתה נגעת במישהו. יש פלטפורמת ניוזלטר שאתה ממליץ לעבוד איתה? הפלטפורמות ניוזלטר מאוד יקרות, אני אישית משתמש בפלטפורמה שנקראת Ghost, ויש גם קלאביו שממש טובה, גם מיילצ'ימפ טובות, זה תלוי בנוחות שלך, בשימוש שלך, אפילו לוויקס יש פלטפורמה כזאת, okay. אבל צריך להבין שמשלמים פעמיים, משלמים פעם על הפלטפורמה ופעם על כמות השליחה של האימיילים, ברגע שאתה מגיע לכמה אלפים, זה מגיע גם לכמה מאות דולרים בשנה. אתה שולח ניוזלטר חודשי או... חודשי. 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 אני, מתישהו אני רוצה להגיע לשבועי, אבל כרגע אני בחודשי. הסיבה שאני שולח חודשי זה כי אין לי מספיק תוכן לשבוע. אני חושב שגם אם תעשה את זה שבועי, כאילו זה כבר יראה יותר מדי, לא? תלוי מה יש לך לספר. אוקיי. תלוי מה יש לך להגיד. אם כל שבוע יש לך דברים שהם חוויות של וואו, אז כן, אבל... כן, אבל כאומן אתה חושב שכאילו כל שבוע אתה יכול לייצר ניוזלטר? כאילו, אני חושב שניוזלטר שבועי אולי יכול להשתייך ללייבל. ניוזלטר שבועי מתייחס לזה שקודם כל יש מישהו שעושה אותו ולא האומן עצמו, דבר ראשון. דבר שני, שיש המון המון תוכן שהוא רלוונטי, ושיש לך מספיק מעריצים שאומרים, אני רוצה לדעת. בסדר, אני רוצה לדעת. ניזונים מהתוכן הזה. עכשיו, שים לב, זה לא מה שאתה שם באינסטגרם. נכון. זה לפני. זה הקהל ההדוק שלך. באינסטגרם אתה שם כמעט הכל. שם אתה נותן להם את הערך המוסף, כקהל שלך. תמיד, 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 מי שמגיע לניוזלטר שומע את הסטים שבוע לפני כולם. לפני, נכון. מקבל הורדות שבוע לפני כולם, שחרורים של טרקים שבוע לפני כולם. הכל קורה לפני כולם. מקבל גם הורדות חינם. כן, כמובן. סיפורים, רעיונות איתי, שאלות כמו שיש פה אליי. תקשיבו, הנקודה הזאת כאילו זה נקודה מאוד חשובה כחלק מלבנות מותג. יש פה, וקהל, זה בדיוק לשאלה הזאת. כשאתה נותן בוטלגים או כשאתה נותן רליסים חינם, לאנשים עוד הרבה לפני שכולם מקבלים את זה, יש לזה ערך אחר, כאילו אנשים מתייחסים לזה, וואו, כאילו אני מיוחד, וכאילו יש לי את האפשרות להוריד את זה או להשמיע את זה, ואתם שובים פה את הקהל שלכם. אני VIP. כן, בדיוק. זה הכל. בדיוק. שאלה 4. יש לי שאלה, אפשר שאולי לחלק אותה לשתיים, כאמן שרק השנה יתחיל להופיע לראשונה, האם ישנם עוד דרכים בהן אוכל להרוויח כסף, חוץ מהופעות, שיכול להוות לי באמת הכנסה עיקרית? נראה לי ענינו על זה עכשיו. יש עוד הרבה תשובות לזה. ובית, איך אני יכול לדעת לתמחר את עצמי להופעות / מסיבות? בוא נענה על בית לפני א'. אוקיי. הביקוש והתמורה הם מאוד פשוטים. תהילה, אנשים בדלת. גם אתה עושה את המוזיקה הכי מדהימה בעולם, ואתה המוצרט של המוזיקה האלקטרונית, אבל אנשים לא באים לשמוע אותך, או שלא עשית להיט, למועדון אין אינטרס בך. מאוד פשוט. אם אתה מביא, עכשיו אתה בתור די-ג'יי, מגיע לנגן באיזשהו מקום והשם שלך על הפלייר, ו-50 אנשים קונים כרטיסים, רק 50, המחיר שלך הוא גבוה. אם עשית להיט, וכולם רוצים לשמוע את הלהיט הזה, המחיר שלך הוא גבוה. בכל השאר המחיר שלך הוא נמוך. לתמחר, מאוד פשוט, תסתכל על מה לוקחים החברים שלך מסביבך. אני רק אסביר שהכניסה היום לליינאפים בינוניים, לא עכשיו פסטיבלים וכאלה, מדבר על ברים ומועדונים בתל אביב, עם בין 600 ל-1500 שקלים, זה פחות או יותר. הייתי אומר אפילו בין 500 ל... כן, בין 500 ל-1500, 1500 זה מאוד נדיב, לדי-ג'יים שלא מביאים אנשים לדלת, או שאין לא מספיק אנשים באים עבורם לדלת, וצריך להפריד, זה לא שאתה עכשיו מתקשר ואומר בואו, לא, זה משהו אחר. זה יחצנות כבר.
אני חייב לציין שיש גם כאלה שעושים את זה בחינם. יש סיבה. זה, לעשות גיג בחינם זה אקט שיווקי. זה לא אקט של פרנסה, הוא שאל על פרנסה. נכון. אוקיי, זה שני דברים שונים. אני הרבה זמן לא עובד בחינם, אבל אם אני צריך להציג את הדיג'ים של הלייבל, אני נגן בחינם בכל מקום כדי, כדי שהם יקבלו במה. אני אעשה את זה באהבה. כי זה אקט שיווקי. כי יש פה סיבה. כן. אופציות להתפרנס כאומן הן רבות. מי הכי מורכבות שהן ספונסר שיפס של, לא יודע מה, של נייקי ושל כל מיני כאלה שהם עבור מי שאתה ומה שאתה, ועד לייצר סמפלים, או למכור חתיכות מהמוזיקה שלך למקומות כמו ארטליסט. ובדרך כמובן יש סטרימינג והורדות של מוזיקה, ושירותים לאחרים. יש הרבה די-ג'יים, תתפלו, שרוצים לקנות גוסט פרודקשן כמובן, אבל גוסט מיקסינג. אנשים מכוננים לשלם למישהו כדי שיעשה להם סטים. באמת? כן. סטים? כן, שהוא יחד עושה את המוזיקה שהוא אוהב, אין לו זמן. או שהוא לא יודע לעשות מיקס כמו שצריך, טוב, כמו שצריך. אבל אז מה, כאילו סליחה, אבל איפה הוא דיג'י פה? בבחירה של המוזיקה. אוקיי, גם, אז זה עדיין בחירה שלו. והוא גם כאילו, נגיד הוא דוגמן, או הוא דמות ציבורית, או... ויש לו איזה טעם מוזיקה. פליט ריאליטי. אה? פליט ריאליטי. לא משנה מה, לא במקום, לא במקום. והוא רוצה, הוא... הוא רוצה להיות די-ג'י, אבל אין לו עדיין את היכולות הטכניות, או יודע מה, הוא די-ג'י מדהים, הוא ארווין ון ביורן של הדי-ג'יים, אבל אין לו זמן. הוא כל הזמן בטורים. כן, זה משהו אחר. יש מיליון סיבות, אבל אתה יכול למכור את היכולות שלך לאחרים די בקלות, על ידי יצירת קשר ושיחה ודיבור. אם אתה תפנה לאומנים אחרים, ואתם יכולים לעשות את זה, תפנו לכל מיני אנשים באינסטגרם, תהיו חברים שלהם, תציגו את היכולות שלכם. תמיד אנחנו מסתכלים על די-ג'י טיאסטו, למשל. בכוונה הולך על אגדה שהיא יחסית בוגעת. הוא אומר, בונה, בן אדם הזה, הוא גם נראה טוב, והוא גם זה, והוא גם גבוה, והוא גם עושה... הוא לא דוגמה טובה. כי אני לא בגובה של טיאסטו. פיזית. לא באותו לבל. לא, לא, לא באותו לבל. לא באותו גובה, פיזית. אני לא יכול לעשות מה שהוא עושה, הוא נראה כמו דוגמן הולנדי. בסדר? ואני נראה כמו דוגמן ישראלי, סתם. וזה שונה, יש לו יכולות, יש לו נתונים שהוא קיבל איתם מתנה, לי יש יכולות אחרות, צריך לקחת את מה שאתה הכי טוב בו, ותמיד להציג את זה. אם אתה מפיק ממש טוב, תראה את זה. תראה באינסטגרם שלך איך אתה מפיק דברים, איך אתה עושה דברים מגניבים, איך אתה עושה טרקים מהר, איך אתה מביא רעיונות. ואז הלקוחות שלך יבואו אליך, לבקש ממך את זה. שאם אנחנו לוקחים כמה צעדים אחורה, זה בעצם לגלות את החוזקה שלך. נכון, בדיוק. ואתה כאילו לטפח להראות. ולהראות. כן. מדהים. אוקיי, שאלה הבאה, האם יש נוסחה ליצירת טרק שהוא להיט, או שזה תמיד תוצאה של שילוב של כישרון, מזל ושיווק נכון? יש נוסחה לאיך עושים מוזיקה שהיא קליטה. נראה לי שהשוודים רק יודעים איך עושים. לא, לא, כולם יודעים. יש מהלכים, יש מהלכי זהב, יש מהלכי קורדים שהם נכונים יותר, נכונים פחות, ואפשר גם לקחת את המהליטים הכי גדולים בכל תקופה ולבדוק ולבחון מה הרצף הקורדים שכולם עושים. אני חושב שרובם הם באמת כאלה, לא? כן, ואתה תמצא שם איזשהו מכנה משותף. זה לא אומר שיהיה לך להיט. אומר שיהיה לך שיר עם סיכוי טוב יותר שהוא יהיה קליט. וכן, כמו שהוא שאל, יש צריך שכל הכוכבים יסתדרו ביחד, כדי ששיר יהפוך להיות משיר טוב ללהיט. נכון. קודם כל, המוזיקה צריכה להיות מצוינת, לא מספיק שהוא יהיה טוב, צריך שיהיה פה את הכישרון, מזל, ושיווק נכון, צריך שמספיק אנשים ישמעו בזמן הנכון וברגע הנכון את הדבר הזה. אם ניקח דוגמה, כאילו, יש מלא דוגמאות של כאלה שהוציאו שיר, ורק אחרי שנתיים, שלוש, הוא תפס. דיברנו על אוויצ'י. דיברנו, כן, ואם אנחנו ניקח את זה במדינה שלנו, בארץ שלנו, יש לנו את יגל אושרי, אם לצאת מדיכאון, כן. שהשיר יצא עוד לפני המלחמה, ורק במלחמה הוא באמת כאילו תפס. פעם דיברנו על המלחמה. כן, אבל אם ניקחו את הווייק מאפ של אוויצ'י, נכון. במשך כמעט שנתיים, הוא ניסה להחתים את הטרק הזה, ואמרו לו לא. נכון, קיבל הרבה לא. ואז תסתכלו על הדבר הזה, זה כאילו עד היום לדעתי על ה-EDM הכי גדול בעולם. נכון, שהוא בכלל... קאנטרי כזה באיזשהו... קאנטרי די-אם. כן, קאנטרי די-אם. אבל כן, צריך שהכל יעמוד ביחד, וכן שווה ללמוד על מהלכי קורדים, כן שווה לעשות מוזיקה עם איזושהי, עם סיכוי גבוה יותר. זאת אומרת, הגדלת הסיכויים היא חשובה, על ידי בחירת הקורדים הנכונים. זהו, בדיוק. כשהמזל הוא לא רק מזל, כאילו ברגע שאתה מתמיד ואתה יוצר עוד ועוד ועוד ועוד, אתה מגדיל את הסיכויים שלך. בוא ניקח את זה רגע מתמטית, נניח. נניח והמזל פוקד אותנו 1 ל-10 דקות. פגע, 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 כל 10 דקות. באותו רגע שהוא פוגע אצלנו,
כל השאר הוא צריך לפגוע במשהו שהוא טוב. נכון. זאת אומרת, אם יבוא לך מזל ותצליח להציג את הטרק שלך לבן אדם הנכון, והטרק הזה לא מספיק טוב, פספסת את הנקודת מזל הזה. נכון. אתה צריך, כל הזמן צריך שהכל יהיה טוב כדי שיהיה דברים יקרו. אז נראה לי שיש פה אחלה תשובה ששווה להתעכב עליה ולהזין לה שוב בשביל להקל ולהבין, כי זאת נקודה סופר סופר חשובה ויכולה מאוד לעזור. טוב, אז אנחנו נגלוש לשאלה הבאה. איך הטכנולוגיה השפיעה ומשפיעה על עולם הדיג'יינג כיום? משפיעה, כמו בכל דבר אחר, ולא רק הטכנולוגיה של דיג'יינג. כאילו, גם טכנולוגיה לא של דיג'יינג משפיעה על דיג'יינג. אני אסביר. AI לא נולד לדיג'יינג. נכון. משפיע או לא משפיע? בטח שמשפיע. משפיע. ווקלים, רעיונות, אקורדים של השאלה הקודמת, מהלכים, שפר של ה-AI, הוא יגיד לך בדיוק את המהלך, תן לי את המהלך אקורדים הכי נפוץ ב-10 שנים האחרונות, הוא יוצא לך אותו תוך שנייה. אז הוא משפיע, אבל הוא לא נולד לשם. צריך לדעת איך להשתמש. כמו בכל דבר אחר, צריך לדעת איך להשתמש נכון בטכנולוגיה, על מנת למנף את עצמך. זהו, זה בדיוק התת שאלה, איך ניתן למנף. אוקיי. הניתן למנף הוא להבין את הצרכים שלך. יש לי צורך, איך אני עונה עליו באמצעים טכנולוגיים. המטרה של טכנולוגיה היא פשוטה. אחת, לקצר לך את הזמן שאיתו אתה רוצה דברים, ושתיים, להגיע למקומות שבהם אתה לא יכול להגיע ללא הטכנולוגיה. אם עכשיו אתה רוצה... למקסם. אם אני אקח טכנולוגיה פשוטה מאוד, מטוס. אוקיי. פשוט מאוד. תכלס כן. אתה רוצה עכשיו להגיע מישראל. נקודה A לנקודה B. לא יודע מה, לאמסטרדם. תיאורטית, אתה יכול ללכת את זה. אתה יכול לנסוע את זה, אתה יכול לסחוט חלק מהדרך, אבל מוטוס עושה את זה הרבה יותר פרקטי ויותר. נגיד שככה זה שימוש נכון בטכנולוגיה של להגיע ממקום למקום. אותו דבר בכל דבר אחר. לא לחשוב שהטכנולוגיה פותרת. גם בעולם של די-ג'יינג, כשאנחנו משמשים בטכנולוגיה ש... כל העולמות של הביטסינק ושל הקוונטייז. זהו, זה לא בא לחפות על משהו. לא, זה בא לעזור. זה בא לעזור. זה בא לעזור. אם אתה מבין שאתה חוסך בזה משהו, ואתה לא סומך על, על הביטסינק הזה שיעשה לך את המיקס, אלא אומר, הוא עוזר לי. אני אישית ממתנגדי הביטסינק הידועים, אבל אני לא אומר שאסור להשתמש בזה. אבל צריך להבין שטכנולוגיה היא בעצם משהו שממקסם את מה שאתה עושה. וכמו שהוא עוזר, הוא יכול לפגוע אם אתה לא עושה את זה טוב. נכון. בסדר? איזה טכנולוגיות אתה מכיר היום שהם משפיעים על עולם הדיג'יינג? כל הקונטרולרים למיניהם, כל התוכנות למיניהם, ללא ספק הרקורד בוקסים, היכולת אקספורט של המדויקת, לשבת בבית ולבנות את כל הטרק שלך עם הלופים מראש ועם ההוטקיוז מראש, ואז לבוא ל-3,000, לשים את זה בפנים, ולקבל בפת המפה של שימושים. עכשיו, לא רק זה, אתה יכול גם לצבוע את זה בצבעים שונים, נכון. ואז להגיד, בסט קצר אני עושה ככה, בסט ארוך אני עושה ככה, ולפות לעצמך מין מפה כזאת. ברקורד בוקס אתה יכול לקבל גם המלצות להיסטוריה שלך, ואתה יכול לקבל טרקים שהם דומים, או טרקים שניגנת לפני או אחרי. טכנולוגיה שמשפרת את עולם הדי-ג'יי. והיא רק משתפרת ומשתפרת. ומשתפרת, ושלא לדבר על, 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 על הפיצול היום לערוצים. אתה יכול לפצל, זה כמעט סטמים, כן. אתה יכול לפצל לכמה ערוצים ולהשתמש רק בדברים, והוא מראה לך גם את הסולם. נכון. אתה יכול להגיד, רגע, פיצלתי פה, הקפלה שלי על אי מינור, עכשיו האם זה מתאים לסולם שלי פה או לא. האמת שזה מדהים, כי אם לפני 10 שנים, אני כדי-ג'יי, או בדיוק עושה תחילת דרכי בהפקה מוזיקלית, אז כאילו... מאוד מאוד חיפשתי להשיג הקפלות, להשיג כל מיני ערוצים שאני אוכל להשתמש, לסמפל. היום יש את זה. אתה עושה את העבודה לא טובה? לא רע. אני ניגנתי עם אלה. עם אלה. לא יודע אם מישהו מכיר את האלה. בוא נראה את זה למצלם. אני ניגנתי עם כאלה, ג'וניור ג'ק ספציפית, אי סמבה. טרק מאוד מוכר וידוע. לא ידעת מה ה-BPM שלו. נכון. לא ידעת מה ה-BPM שאתה... זה להרגיש, לשמוע. לא ידעת סולם, לא ידעת כלום. ואז די-ג'יינג היה קשה יותר. עכשיו, זה לא הופך אותי לשום דבר חוץ מאשר כשאני מקבל טכנולוגיה כמו לראות את ה-BPM, כמו גריד, כמו סולמות, כמו דברים כאלה שקוראים לי, אני פתאום יכול להיות די-ג'י הרבה יותר טוב. אני צריך לנצל את הזמן הזה כדי להיות טוב יותר ולא עצלן יותר. אז אם אני מסכם את זה, זה כאילו לא לחפות על משהו שאתם לא יודעים לעשות. אם אתם לא יודעים לעשות ביטמיקס כמו שצריך, תלמדו, תשפרו אותו, תהיו מקסימום טובים בזה,
ואז תשתמשו ביכולות של הטכנולוגיה בשביל לשפר ולהשתמש ב... כן, זה כמו שאתה פותח עסק, אתה פותח עכשיו, לא יודע מה, מקולת, ואז אתה עובד בעסק ומוכר ומוכר, והעסק מצליח, סבבה. ואז אתה אומר, רגע, הוא מצליח, אני רוצה לפתוח עוד סניף. אז אם אתה תביא עובד ותלך לשבת בבית, לא עושה בזה כלום, תביא עובד ותלך לפתוח עוד סניף, או תלך ותעשה דברים אחרים, תדבר עם ספקים אחרים, אז אותו דבר פה. אתה במקום להביא עובד, מביא את הטכנולוגיה, ואומר, יופי, היא מכסה לי חלק מהדברים שלי, את השעה, יש לי עכשיו זמן ופנאי ויכולת לעשות עוד דברים, כדי להיות טוב יותר כל הזמן. זה רק אם אנחנו מתרגמים את זה לעולם הדיג'ינג, אז אם אתה לוחץ על ביטינג, אז זה מוריד ממך את הנקודה הזאת של לעשות את המיקס, ואז לחפש את הרכבה. לחפש את הרכבה, לעשות את המיקס במיקום נכון יותר, לעשות אותו יותר קריאיטיבי, יותר יצירתי, אתה יכול לעשות שלוש דקים, ארבע דקים, כן, זה יכול לעזור לך לכל דברים. אתה יכול לשמש בלופים, לעשות, לסגור פילטר, לעשות מלא דברים, וזה ממש ממש מגניב, כשאתה יודע להשתמש בזה, ואז פתאום הכל הופך להיות לך יותר קל, אתה עושה עוד ועוד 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 ועוד, ואתה מתקרב למקום שאתה אומר, רגע, ככה ג'יימס הייפ עושה את זה, שלא תחשבו לו נכון, ג'יימס הייפ מוכשר טילים, אבל הוא גם מתכונן, הוא גם יודע, הוא גם מבין ולומד את הטכנולוגיה כל יום, כל היום, הוא חי את זה. נכון, מי שבאמת מתמקד בסטים שלו, בקצרים שלו, הוא יכול להבין שאין אפשרות אחרת חוץ מלהתכונן לזה, כי הוא מוריד את כל הסטמים ומפרק אותם. הוא מבין ואומר, זה יעבוד לי עם זה וזה יעבוד לי עם זה, והוא מכיר כבר בעל פה המון המון דברים מתוך ניסיון בבית. הסדר של הסולמות, הכל כאילו... גם בהפקה יש את זה. יש טכנולוגיות בעולמות ההפקה. המקלדת של Native Instruments, שמראה לך בצבעים מה מותר לך לנגן ומה שאסור לך לנגן. זהו, נכון. כאילו, גם אם אתה לא יודע לנגן על פסנתר או אורגן, אז אתה יודע על מה לגעת ומה לא לגעת באותו רגע, וזה יישמע סבבה. נכון, נכון. עכשיו, אני לא... אפשר לקחת את המקלדות האלה ולהגיד, טוב, אני מסתפק בזה, אני לא יודע לנגן, אז אני אשתמש בזה. אבל לא, אם אתה אומר, רגע, אני אלמד תיאוריה מוזיקלית, ואני ארחיב את היכולת של המקלדת הזאת, שתיתן לי גם מה כדאי, או איזה, הם בורדרליין, הם קרובים. לא בדיוק יושבים בסולם, אבל נותנים איזה שום משהו מעניין, ואז המקלדת תעזור לך בדברים שבהם אתה לא יכול לחשוב, או לא חשבת עליהם באותו רגע. לא שתפתור לך את הבעיה של סולמות. תלמד סולמות בסופו של דבר. מסכים. שאלה הבאה היא שאלה כיפית עלינו. מה הסגנון האהוב עליכם במוזיקה האלקטרונית ומה הסיבה לדעתכם? אני סקרן לשמוע סיפורים וחוויות אישיות. אז מה הסגנון האהוב עליך? אם אני צריך לשלוף, טרנס. טרנס אירופאי, לא פסאי. קלאב טרנס. כן, יופורק מה שנקרא. אבל אני, היום זה כל כך, עולם של המוזיקה הוא כל כך מרובד ויש המון המון תתי סגנונות, אז בגדול המלודיה והדרייב של טרנס הם מה שאני אוהב, ואחד הדברים, אחד החיבורים לטרנס זה בגלל הרומנטיקה. הרי פעם כשהתחילו כל העולם של המוזיקה האלקטרונית, אז היה בנגינג, ואז טרנס בא עם רגע, בוא נביא את הרגש פנימה לתוך המוזיקה, וזה מה שאני אוהב, אני אוהב מוזיקה עם רגש, זה לא ספק טרנס. וגם כולם אומרים לי שבמלודיק טכנו ובפרוגרסיב הארץ שאני עושה יש טרנס, נכון. זה לא בכתי, זה כי זה מה שאני אוהב. אז אתה משלב את שניהם. עכשיו אני גם אוהב רוק, ואני אוהב מזרחית. מזרחית, לא פופיס. אבל כן, לא ספק אופר לוי, וכן, לא ספק זוהר, וכל העולם הזה. אבל אני אוהב הרבה סגנונות במוזיקה האלקטרונית, ואם אני צריך לשמוע די-ג'י שמנגן, אני תמיד עדיף לשמוע קיצון, טרנס או פיור האוס. גם הדיג'ים של הפיור האוס בעיניי מאוד, יש בזה קטע איפשהו מה שהם הביאו להרחבה, את הדיסקו הזה שהביאו להרחבה. וחוויות אישיות יש מיליונים, תקשור אליי. תן לנו חוויה אחת. מלשמוע? כן, אולי סט של מישהו, של אמן בגיל מאוד צעיר, שאתה זוכר אותה. תראה, אני יכול, אני אתן סיפור אישי שלי כשהלכתי לנגן בפעם השנייה במיניסטרי אוף סאונד בלונדון. הנה, זה בדיוק השאלה הבאה, מה ההופעה הזכורה ביותר שלכם? יש כמה, אבל נדבר על זאת. וכשהגעתי לנגן, אז היה כתוב עוד אז, צריכים להבין, זה היה לפני הרבה שנים, לא אינסטגרם, לא שום דבר, היה כתוב שלומי לוי פום פלסטיין. אה, באמת? כן. אוקיי. ואני נעלבתי. נעלבתי. מעניין למה. כן. והטרק הראשון שאני גנתי היה התקווה. עמדתי את כל הקהל על הרגליים כדי לשמוע תקווה במשך דקה ו-40 שניות.
אבל זה לא מה שזכור, זה כאילו מגניב, אבל לא מה, מה שזכור עליי זה שפול לוקנפולד היה באותה תקופה הרזידנט של, של המיניסטרי אוף סאונד, והוא ניגן סט לפניי, בצורה כל כך מחמיאה לדיג'י שאחרה, ולא משנה מי זה יהיה, וראיתי שהוא, מהשיחת הטלפון שעשיתי קודם, שהוא הבין מי אני, הוא הבין מה אני עומד לנגן, ואת הווייב שלי, והוא הכין את הכל, וזה נתן לי תחושה של, זה מה שאני רוצה לעשות בחיים. ושוב, אנחנו מדברים על פול לוקנפלד בזמנו. פול לוקנפלד, כאילו זה היה, לי זה היה אליל, אבל בן אדם שבא ואומר, מה שחשוב לי, בלי להגיד לי את זה במילים, זה לא אתה שלומי, לא אני פול, זה הקהל הזה שיקבל את החוויה הכי טובה שהוא יכול להיות, והנה אתה עכשיו תסתכל שצפו מורות. תמיד צריך להיות נגד ה... תמיד, והוא נתן לי תחושה כאילו, אנחנו הולכים לחבק ביחד הקהל. ואז שמעתי הרבה ארמין וקרל קוקס, ואנחנו מסובבים הרבה בעולם ומנגנים שם הרבה די-ג'י עם אחרים, וכל פעם שאני שומע די-ג'י שאני רואה את ההקפדה שלו על זה, על הקהל ולא על תסתכלו עליי, לי זה נותן... אנחנו גוסבאמפס. עד היום. עד היום. נראה לי כל פעם שאתה מדבר על זה. כן. ואם אני אענה על השאלה הזאת, אז קודם כל הסגנון שממנו באתי לעולם המוזיקה האלקטרונית, זה באמת גם כן הקלאב טרנס. אם אני נותן לכם חוויה אחת שהיא הכי זכורה לי, ושהביאה אותי למקום הזה, ושם בעצם אמרתי, אני רוצה להיות די-ג'יי, אני רוצה להיות בבמה שם, זה הופעה של טיאסטו, בחוות היען, הגמלים בזמנו, באלת, 2003 או 2004, ואז אני שומע פעם ראשונה, אדאג'ו פור סטרינגס, וזה מתחיל, ואמרתי, פאק, כאילו, פה אני רוצה להיות. זה החיים שלי. ומשם, כאילו, זה באמת היסטוריה. כן, זה לא, זה רגעים אלמותיים שאתה, עכשיו, אתה יודע, אנחנו מדברים על שמות גדולים, אבל אפשר לעשות את זה בכל סט. גם כשאתה נגן מיינסטר וגם כשאתה די-ג'י חתונות וגם כאלה, אם אתה תבוא ותגיד אני אביא את הג'אמז האלה, אני אחשוב רגע על הקהל, אני אבנה להם את הסיפור שלהם ואני אביא להם את הלעיתים האלה, אתה יכול להיות הטייסטו, אתה יכול להביא את הדאג'י פור סטרינגס הזה לאותו, לאיזשהו מישהו שיושב שם בקהל ובכלל בא לחתונה של בדודה שלו. נכון, נכון. בוא תגיד, זה מה שאני רוצה. אגב, אנחנו הולכים, חשבנו, אנחנו, יש לנו אחד הפודקאסטים עם אלון אלפרין. נכון. זה דמות שבדיוק לדבר איתה על זה, על היכולת שלו מתוך חתונה לגעת במישהו עם פינצטה ולהביא אותו לרחבה, מישהו שבכלל לא הבין מה זה מוזיקה נכון, אלקטרונית קודם. נכון, יש לו יכולות... כן, כן, הוא יראה לנו איך עושים את זה. אוקיי, שאלה הבאה. איך אתם רואים את עתיד המוזיקה האלקטרונית? לאן זה הולך לדעתכם? מוזיקה אלקטרונית הולכת בשני מעגלים. יש את המעגל תמיד של ההאוס, ואת המעגל של הטרנס. לפחות כאלה. יש את הטכנו גם, אבל תכף נבין. הטכנו הוא איכשהו שם. הטכנו הוא בשניהם. ובשני המגעים. והמוזיקה תמיד הולכת ממקום שהוא מאוד יופורי ועדין, כמו המלודיק טכנו של היום, למקום של לפני כמה שנים, לפני שנה בערך, למקומות יותר קשוחים. כאילו, ה-EDM היה איזושהי הקצנה של, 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 של הטרנס לטובת EDM, ואז פתאום באו הווקלים והכל, וזה הרס, והלכו עוד יותר קשוח לכיוון הארדסטייל, ואז זה נפל בחזרה למקומות של המלודיק טכנו היום. שהוא מאוד, אותו דבר קורה בהאוס, כאילו, טק האוס מאוד מאוד קיצוני, ועובד בחזרה לדיפ האוס. ואלה המעגלים שכל פעם קורים, אנחנו כל פעם הולכים, לדעתי ב-2024-2025, אנחנו נהיה המון המון סביב הפרוגרסיב, מוזיקה שהיא מאוד, מאוד פרוגרסיבית. פרוגרסיב האוס? האוס, טכנו, טרנס, פרוגרסיב. מי עושה את זה כרגע? הרבה מאלה שעושים מלודיק בעצם עושים פרוגרסיב, אבל... ג'רום איסמה עושה את זה בצורה נפלאה, וויקנד הירוס שלנו, הישראלים עושים את זה בצורה מדהימה לטעמי. אריק פרייץ. אריק פרייץ עושה, הוא על גבול המלודיק, אריק פרייץ עבר לעולם ההופעות, סליחה. היד הזאת לעולם הוויז'ואלס. שלוקח לי את הפטיפר ככה, אבל... אם נציין, תכלס הוא עשה את זה לפני האנימה. ברור, ברור, ברור. האנימה רוכב על טרנד, רוכב טוב על טרנד... שיצרו גדולים וטובים לפניו, וארמין יצר את זה הרבה לפני כן, ובהופעה כל הלייזרים של פעם, זה דברים שבאו משם, מה שדיברת עליו בחוות היען. אבל אני חושב שהמוזיקה הולכת למקום מאוד פרוגרסיבי, ואני חושב שהשלושת הילדים האלה של מוזיקה, האוס, טרנס וטכנו, כל הזמן התקרבו עוד ועוד ועוד ועוד, עד שעוד פעם יהיה פיצול. היום יש איזושהי הפרדה מאוד מאוד גבוהה בין האוס, דיג'ים של האוס, מוצ'ק וכאלה, לדיג'ים של טכנו, כמו שאמרת, אנימה וכן,
ולאט לאט הם מתקרבים, כי הוא מסתכל כמה אלפת הם איפשהו באמצע בערך, כאילו okay. הם הולכים לכיוונים כאלה. אז כל פעם זה מתקרב ומתרחק כזה, אבל השלושה האלה יישארו, והפרוגרסיביות תתגבר. אז כמו שהבנתם, פרוגרסיב. אוקיי, נגלוש לשאלה הבאה. שאלה מאוד מעניינת. איך מתמודדים עם ביקורת ומשובים שליליים מהקהל, והתמודדות גם מהפן הנפשי, וגם מפן המקצועי. אני מניח שהמקצועי זה איך להגיב באותו רגע. אני חייב להבין, כאילו... אני מניח שהוא מדבר על זה שהוא כרגע מנגן, הוא נותן הופעה, אני מניח שזה פחות קשור לגיג שהוא כאמן, אולי יותר במסיבות וחתונות, ואז הוא מקבל ריג'קטים. מוזיקת מיינסטרים היא תורת ההמונים. אנחנו צריכים לנגן ולתפוס כמה שיותר קהל. אף פעם בחיים לא תתפסו את 100% מהקהל. הם לא באו לראות אתכם, הם באו לחתונה או באו למסיבה, הם לא באו בשבילכם. התפקיד שלכם זה לגרום להם להיות כמה שיותר שמחים ונהנים וכאלה. צריך להבין שככל שהזמן עובר במסיבה, מתחילת המסיבה ועד סוף המסיבה, הפידבקים הטובים באים יותר מאוחר. כי הקהל שיקור יותר, לא כי אתם טובים יותר. בסדר? וקל יותר לרצות קהל שיקור מאשר קהל לא שיקור. הרבה פעמים אתה מנגן, ואז לא משנה, אתה יודע, אני אפילו שאני מנגן וניגנתי במקומות ענקים ופסטיבלים וכאלה, פתאום אתה מגיע לאיזשהו בר קטן וזה, ואיזה ילדה עושה לך... תחליף את השיר. תחליף את השיר. או מישהו... שים לי אומר אדם. או מישהו בא בכלל תגיד, אתה יכול לנגן מוזיקה טובה? כן, כאילו עד עכשיו ניגנת, אנו... או אתה מנגן היפו ובא בכלל אתה יכול לשים מוזיקה שחורה. אתה הרבה פידבקים. הדרך הכי טובה היא להתמודד עם זה קודם כל בחיוך. ולהבין שהבן אדם לא בא להגיד לכם שאתם לא טובים. הוא בא להגיד לכם שהוא רוצה ליהנות יותר. וזה מה שהוא רוצה. הוא לא עכשיו אומר, אתה לא די-ג'יי טוב. גם אם הוא אומר את זה, לזה הוא מתכוון. הוא לא יודע כמה ישבת בבית וכמה התכוננת וכמה... הוא לא יודע. הוא יודע שכרגע הוא היה רוצה ליהנות יותר. תקשיבו. ותעשו גם סטטיסטיקה של תגובות. אם הרבה פעמים 4-5 אנשים אומרים לכם, שים טיילור סוויפט, אז כנראה שיש פוקד את טיילור סוויפט. אבל אם זה נגיד... אחד, לעומת השאר שהם רוקדים, כאילו כרגע הרחבה מלאה, אבל הוא כאילו... אתה מדבר על איך מתמודדים בקשה של שיר של אחד, אני בא ואומר לו, אחי, הבאת הרעיון, מבריק. כשיהיה הזמן, אני אשים את זה ואני אסתכל עליך. וואלה. אותו אחד מחכה ככה. וזהו, מחכה כל הזה, כל הגיל. ואז שכולם הולכים, פסלנו את הפליי, הוא מבסוט, הוא אומר, אני אמרתי לדי-ג'י לשים את זה, אני אמרתי לו לשים את זה. אבל זו תגובה אחת. האמת שאני חושב על זה, כאילו, קרה לי כמה פעמים. כאילו, זה באמת, אולי לא בדיוק. אבל כששמתי את אותו שיר, הוא באמת כאילו אף על זה. נכון, אבל כי זה חוזר לו, כי הוא נהנה מזה פעם, כי הרבה פעם אתה בא, וזה עכשיו יותר ויותר קורה עם ה... יש נדידה טכנו כזאת, עכשיו כולם בטולום. נכון, עכשיו כולם הרי במקסיקו בטולום. כשהם יחזרו, היינו בטולום ושמענו את הטרק החדש של זה, יש לך אותו? אז יש עם השזם שלו שהוא עשה על... כן, כן, בסדר, אז אני מבין. קבוע, זה כל פסטיבל זה... אז אני מבין, שמעתם, נהניתם, הייתם בטולום, אתם לא יותר טובים מהדיג'י שלכם. אתם גם לא בטולום כרגע. אתם גם לא בטולום כרגע. לא, זה לא משנה, הם חושבים שהם שמעו די-ג'י גדול, צריכים להבין שגם מה שעושים שם, ומה שעושים כאן, זה לא אותו דבר. אם תשימו את טיאסטו עכשיו בחתונה בלאגו, הוא יצא משם פצוע. בסדר? או לא משנה, אנימה. זה לא משנה. הדרך להתמודד עם המשובים השליליים מהקהל, היא פשוט ללמוד מזה, לקחת את זה פנימה, ולהבין שכל מה שהם רצו, זה ליהנות יותר. ולא להגיד עליך שאתה לא טוב. להוריד אגו. ואתה צריך להבין, במיוחד במיינסטרים, להבין שזה לא אתה. זה לא אתה. זה לא קשור רק אליך, זה קשור להרבה דברים מסוימים. והכי טוב זה לך הביתה, ותהיה טוב יותר. תבין, מה עשיתי טוב, ומה עשיתי לא טוב. ואת מה שעשית טוב תחזק, ואת מה שעשית לא טוב, תראה איך אתה פותר ומשנה ולומד. ולא להתבייש, לבקש עזרה. גם נפשית דרך אגב. אם מישהו נתקע וקיבל המון ביקורות שלו, או ביקורות שלו, וזה קשה לו. לשתף. לפני שאתה עוזב את הקונטרולר, לפני שאתה זורק אותו לפח, דבר עם די-ג'י טיפה יותר בוגר. תגיד לו, שומע ירון, שומע שלומי, קרה לי, אני יכול לבוא לדבר אליך? מבטיח לכם שאצלנו בטוח, אולפנים פתוחים לכולם, וכמעט בכל שעה, אבל גם די-ג'י מחרים להגיד לכם בו. ולא רק זה, גם תצרפו לגיגים שלהם, תראו איך זה עובד בפועל. כן, זה עניין של לימוד, אבל כאומן, זה כבר לא חוכמה. זה עולם אחר. זה כבר לא חוכמה. אם מישהו לא אוהב את המוזיקה, זה עניין שלו, כי אני כאומן מוציא את המוזיקה שלי.
אני לא מנסה לעשות אותה לייקבול על אף אחד, אני מנסה לעשות אותה שלי, ואני מקווה שיהוו אותה. אם מישהו לא אוהב אותה, ונותן על הביקורת שלילית, הכי חשוב זה לא לקחת ולמקום מתגונן. לא להגיד, זה מה הוא מבין. לא. אם מישהו אמר לכם, תשמע אחי, יש לך פה בעיות בסולם, או בעיות של ריתמיקה, תעצור רגע. לכו לחבר, לכו למישהו שמבין, תגיד, יש פה בעיה של ריתמיקה? משהו, תלמד מזה כדי שהטרק הבא שלך יהיה טוב יותר. עדיף לקבל, אני כל מי שאומר לי שהטרקים שלי מדהימים וכאלה, וזה לא, לא, לא בסדר, ברור לי. מישהו נותן לי הערות מדויקות, ופידבקים מדויקים, הוא הבן אדם שצריך לשמור קרוב אליכם. נכון. וכאילו צריך גם לדעת איך לקבל את הפידבקים האלה, ולא לתת לאגו שלכם להשתלט על עצמכם. נכון. כי אם אתם תיתנו לאגו להשתלט עליכם, אתם לא תלמדו ואתם לא תגדלו, ו... אתה לא יכול ללמוד כשאתה חושב שאתה מספיק טוב. נכון. כי אז אתה לא מקבל שום ואתה אף פעם לא מספיק טוב. נכון. אף פעם אתה לא מספיק טוב. הקהל שלנו כל פעם מתחכם ונהיה יותר ויותר ויותר ויותר. מבין, היום כולם יודעים מה, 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 מה בלק קופי מנגן, וכולם יודעים מה מסאו פלקס מנגן, וכולם, האינטרנט מביא הכל אלינו לקרוב. אז משווים אתכם, משווים אותנו, אליהם. נכון. כי פעם, כדי לראות את יס, היית צריך ללכת לחוות היין. ואז היית יכול להשוות, לא היית יכול להשוות מישהו שמנגן פה בתל אביב, אליו, כי זה היה... היום, הוא ואתה נמצאים באותו פיד של הבן אדם. נכון. מדהים. שאלה אחרונה. הגענו כבר לשאלה האחרונה. האמת שאני יכול להזדהות עם השאלה הזאת. מישהו שואל אותנו, אני עובד בדיי ג'וב, 100% משרה מלאה, והחלום שלי הוא להיות די-ג'י ממפיק, אבל אני לא מצליח. אני עדיין לא מוכר מספיק, ואין לי הכנסות נוספות, ואין לי יכולת לעזוב את המקור הכנסה הזה. מה עושים, אבי? עושים. אני אסביר. קודם כל, גם פה התשובה מתחלקת להמון, יש הבדל בין אבא או אמא לילדים שצריכים לפרנס את המשפחה, לבין מישהו שגר אצל ההורים, עולמות שונים, אבל אני אתייחס לזה כאילו מישהו לא יכול לעזוב את העבודת יום שלו. קודם כל צריך להכיר בעובדה אחת, קריירה בחיים יש אחת. עבודות אפשר כמה. נכון. קריירה אחת, אם אתה מחליט שהקריירה שלך היא די-ג'יי, אז אין בעיה שתעבוד במשרה מלאה, בהייטק, אין בעיה שתעבוד במשרה, איפה שאתה רוצה, אל תיצור מזה קריירה. תיצור מזה העבודה שלך, משהו שמשלם לך את ההכנסות. זה אומר שאתה עובד מהשעה 9 עד 6, או עד 7, או עד 8, לא משנה. ואחרי זה אתה לא ממשיך לעבוד שם, אתה... לא רק זה, אתה אחרי זה גם לא נח. אתה צריך לקחת, יש לנו 24 שעות ביממה. כדי לייצר קריירה, בן אדם שהוא קרייריסט שעובד, צריך להבין, עובד בממוצע 18 שעות ביום. יכול, אני מכיר גם מישהו שעובד יותר. אבל אם אתה סיימת את התשע שעות שלך, ואתה עכשיו אומר, רגע, אני רוצה ללכת להיות עם חברים, רגע, אני רוצה את רגע זה, לא תהיה לך קריירה בדי-ג'י. בסדר? אתה סיימת את התשע שעות שלך, אתה בא הביתה ואתה בא לעבוד בעבודה האמיתית שלך. העבודה האמיתית שלך שלא מכניסה לך כסף. בתשוקה שלך. בקריירה שלך. ואז אתה בונה, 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 ומתחיל להרוויח קצת כסף. נניח ואתה אותו די-ג'י, מצליח להשיג לעצמו גיג שבועי ב-400 שקל בשבוע, בבר, לא יודע, בפלורנטין. 400 שקל זה כפול 4, זה 1,600 שקל. אתה יכול להוריד שעה בעבודה שלך. תגיד לעבודה שלך, רגע, אני עבדתי 9 שעות, אני רוצה לעבור ל-8 שעות. תקשיבו, תקשיבו, כי זה עבד על מישהו. אני רוצה לעבוד 8 שעות. ואז פתאום התפנתה לך עוד שעה. ולא רק שפנות לך עוד שעה, משהו ב-state of mind אומר, העבודה שלי היא משהו הזמני כדי לפרנס את הלא העבודה שלי. ועוד פעם לעבוד, וזה לא רק בדי-ג'י, זה בכל דבר אחר, לבנות את הקריירה שלך, ואז פתאום אתה משיג עוד איזשהו גיג, או עוד איזשהו משהו שמכניס לך, עוד איזשהו לקוח שאתה מפיק לו, עוד איזשהו משהו כזה, הולך לעבודה שאומר, אני רוצה לעבור לחצי משרה. אני אעבוד פה 5 שעות ביום, כי אני אוהב את המקום, כי כיף לי, אבל את השאר הזמן, ואז פתאום העבודת יום שלך הופכת להיות החלטורה שלך. התשובה היא שצריך לעשות את זה בסטפים, בהתמדה, בתשוקה, ולהבין, להבין טוב מאוד איפה נמצא הלב שלך. ומצדי, מישהו שרוצה לעשות, רוצה לעבוד יותר קל בחיים. לא רוצה להיות די-ג'י, לא רוצה, פשוט רוצה שיהיה לו חיים קלים יותר ולעבוד פחות. הוא אומר, אני רוצה לעשות אתר דרופשיפינג שמוכר פטיבר. בסדר? כי זה מה שהתשוקה שלי. אז... בהפוגה אחרי 9 שעות שלך תתחיל לבנות את האתר הזה, נכון. ותתחיל לשווק אותו. ברגע שהוא מכניס לך מספיק כדי להוריד שעתיים, תוריד שעה. נכון. וככה כל הזמן, עד שבסוף אתה לא תעבוד באיזשהו מקום, וזאת תהיה עבודה עיקרית שלך. אז
תודה רבה לך, אבי. האמת שאחלה תשובה. אני אישית כאילו יכול כאילו לקחת את זה אליי, וכאן גם אני לפני שנתיים, עד לפני שנתיים, היה לי די ג'וב שהוא לחלוטין אחרת ושונה לגמרי מתחום המוזיקה. ובאמת זה היה בצעדים מאוד קטנים, זה הפך להיות רבע משרה פחות, חצי משרה, ומחצי משרה זה כבר נגמר. נכון. טוב, אז אני מקווה שהפרק היה לכם מענה ועם הרבה הרבה ערך, כמו שאני אומר ומציין כל פרק. אם אהבתם, נשמח אם תשתפו את הפרק ברשתות ותעקבו, וכמובן אם יש לכם שאלות או נושאים שהייתם רוצים שנעלה, אתם מוזמנים לשלוח לנו בפרטי. אני ירון מור, ירון.מור באינסטגרם, גם בפייסבוק, איפה שנוח לכם, אתם יכולים לשלוח. אולי כדאי שתשים גם קישור לקהילה שלנו בוואטסאפ. יש, בכל פרק יש למטה בתיאור. אז תצטרפו לקהילה, תשאלו שם שאלות, תגיעו למפגשים שאנחנו עושים, שהם שולחנות עגולים. דברים עולים שם כל הזמן לפני. וגם חלק נעלה בפודקאסט, חלק נעלה פשוט בפרטי. המטרה שלנו היא מאוד מאוד פשוטה, לעזור, להביא ידע. תודה רבה. תודה לך, אבי.